אנחנו מתחילים בסיעתא דשמיא בדף כב עמוד א', שורה ראשונה, תנו רבנן שום היתומים שלושים יום. השיעור נלמד לעילו נשמת אברהם בן סיבול ואברהם ניסים בן אסתר רוח השם תניחם בגר עדן. ראינו בדף כא עמוד ב את המשנה, המשנה אומרת שום היתומים שלושים יום ושום הקדש שישים יום. והמשנה אומרת גם כן שמכריזים בבוקר ובערב. עכשיו אנחנו נראה שלוש דעות בדבר. אומרת הגמרא תנו רבנן שום היתומים שלושים יום. שום ההקדש שישים יום דבר רב מאיר. זאת אומרת בעצם האוקימתא הראשונה, זאת אומרת המנדאמר הראשון, זה רבי מאיר, שזה בעצם כמו משנתנו, ששום היתומים זה שלושים יום ושום ההקדש זה שישים יום, שמכריזים בבוקר ובערב. רבי יהודה אומר שום היתומים שישים יום ושום ההקדש תשעים יום. על איבדי רבי יהודה, שום היתומים כמה זה שישים יום? הכוונה שצריכים להכריז שישים ימים ושום ההקדש תשעים יום. והחכמים אומרים, אומרים חכמים, אחד זה ואחד זה שישים יום. גם שום היתומים וגם שום יום. עד כאן, מחלוקת משולשת. עליבדי רבי מאיר זה שלושים שישים, עליבדי רבי יהודה זה שישים תשעים, עליבדי רבנן שישים שישים. אומרת הגמרא, אמר רב חיסדא, אמר אבימי, הלכה שום היתומים שישים יום. אומר רב חיסדא בשם אבימי, הלכה כמו מי ששום היתומים זה שישים יום. כמו מי? או כמו רבי יהודה, או כמו חכמים, לכאורה. אומרת הגמרא, יתיב רבחיה בר אבין וקאמר להשמעתת. ישב רבחיה בר אבין ואמר את השמורה הזאתי. אמר לה רב נעמר ברצחי גלר בחייא ברבין, שישים כאמרת או שלישים כאמרת? רגע, רגע. מה אמרת עליך? שישים או שלושים? אמר לי שישים! אמרתי שישים. אמר להם דיתומים או דיתומים? אמר להם עכשיו, אם זה של יתומים, אז שישים יום זה לא כמו רב מאיר. שאל אותו, כרב מאיר או כרב יהודה? כמו מי אלה את הספר, רב מאיר או כמו רב, רב יהודה? אמר להם כרב מאיר. מחילה מכבוד הרב, אה, רבי מאיר שלושים כאמר. הרי אליבדי רב מאיר, אם אתה מדבר על יתומים, אז שלושים כ אמר לה, لي... אחי אמר רב חיסדא, קולפתא ובא למיני דאבימי עלה. הכוונה היא כזאת, אני שיניתי קצת את הגרסה, כמו הגרסה ששית מקובצת. בעצם אומר רב חיסדא שמהאבימי קיבלתי הרבה מכות בגלל הסוגיה הזאת, בלעתי על זה הרבה מכות. קולפתא וקולפא, הכוונה זה הראש של המקל. אומרת הגמרא, דעה שמעתתא, עלה דעה, על השמועה הזאת. בא להכריז רצופים שלושים, בשני וחמישי, שישים, הכוונה היא כזאת. אם הוא בא להכריז רצופים יום אחרי יום, כמו שאנחנו אמרנו בבוקר או בערב, אז זה 30 יום, אבל אם אתה רק שני וחמישי, אז זה 60 יום. אומרת הגמרא, ואף על גב דכיכה שיבלו, מר לי יומי הכרזה, לא אעבל את תמניסר יומי. אומרת הגמרא, רגע, אם אתה מחזיר, אם אתה מכריז רצוף, אז זה שלושים יום. אם אתה מכריז לא רצוף, שני וחמישי, זה 60 יום, הכוונה חודשיים. מחילה, אם תיקח שני וחמישי של חודשיים, כמה זה יוצא? יוצא לנו שמונה שבועות, זה שש עשרה. תוסיף עוד חצי שבוע, עוד שבוע מפה, שבוע מפה, מכל חודש, שיש לנו כמה זה, זאת אומרת עוד שבוע אחד ועוד יומיים. כמה זה יוצא? שמונה עשרה, נכון? כי הרי בעצם כמה זה, כמה זה, כמה פעמים, כמה שבועות יש בחודש? ארבע שבועות ויומיים. ארבע ויומיים, נכון? ארבע ויומיים. אז אם אתה עושה חודשיים, זה שש עשרה. וארבע ימים, נכון? אז זה יוצא לך עוד, שני, עוד פעמיים, שני וחמישי, עוד שני וחמישי, עוד פעמיים. אז כמה זמן אתה יכול להכריז בחודשיים אם אתה מכריז שני וחמישי? רק שמונה עשרה. אומרת הגמרא, כיבן דמשחמילתא שמה אינשי. אומרת, תדע לך דבר אחד, עדיף שיהיה לך בחודשיים, שיהיה לך, לך שני וחמישי, ומכיוון שנמשך הדבר, זאת אומרת, שאנשים מדברים מפה, אז נמשך הרבה יותר זמן, אז... שומעים את זה הרבה יותר אנשים מאשר שלושים יום. הקיצר, אז אליבא דשתת רב מאיר, מה שאומר הרב חיסדש, הוא אומר ככה, ששישים יום זה לא הכוונה לא רצופים, שלושים יום זה רצופים אליבא דרב מאיר. מה שרשימו, אוסף עוד ארבעה ימים שאני שלישי ורבים. בדיוק מה שאמרתי לך. בדיוק מה שאמרתי. זהו להוסיף עוד ימים. עוד ארבע ימים. עוד כמה ימים יש בחודש? שלושים. שלושים יום נגיד. עכשיו, כמה שבועות יש בחודש? ארבע. אז בארבע שבועות, 5. אז עכשיו, בשמונה שבועות שיש לנו בחודשיים, 5. זה יוצא שש עשרה. עכשיו, נשאר לך שאריות של יומיים כל חודש, כמה זה יוצא? עשרים ושמונה, זה ארבעה שבועות? עשרים ותשע שלושים, זה עוד... עשרים ותשע שלושים, זה עוד יומיים? תוסיף עוד יומיים כאן מחודש ראשון, עוד יומיים מחודש שני. משובח ביותר, יש לך עוד, עוד פעם שני וחמישי, זה יוצא שמונה עשרה. לפעמים זה יכול לצאת רק שבע עשרה, כשתדע לך. אבל ברעיון בדרך כלל זה יוצא שמונה עשרה. אמרת הגמרא, אמר רב יהודה, אמר רב אסי, אין נזקקים לנכסי יתומים, אלא אם כן הייתה ריבית אוכלת בהם. בא רב יהודה בשם רב אסי ואומר ככה, אין נזקקים. ומה הכוונה נזקקים? הכוונה למכור אותם. לא באים לנכסי יתומים למכור אותם ולעשות את כל השום ואת כל ההכרזות האלה. נכסי יתומים, אלא אם כן הייתה ריבית אוכלת בהם. עכשיו, מה מיוחד שריבית אוכלת בהם? שכאן, שהם יהיו חייבים אה, כסף לגוי, והגוי מאכיל אותם ריבית. אז מה את רוצה להגיד? את, מה, מה את רוצה? תגיד לו, אתה יודע מה? תחכה עד שיגדלו. למה? כי יכול להיות שנראה לקמן, יכול להיות שבעל הבית פרה לך את זה באיזושהי צורה, או יכול להיות שיש לו שובר, או... וכן אז זה הדרך. אבל הגוי, אם אתה יודע מה הגוי יגיד, אתם רוצים לחכות נכון. נחכה עוד כמה זמן, עוד חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, עשר שנים, יהיו גדולים כולם, בינתיים הריבית תעלה, חופשי חופשי, מה שנקרא. אז לכן, במקרה כזה, אנחנו עושים, את, כמובן, את כל הבדיקות הכי טובות שבעולם. ואנחנו רואים שוודאי האבא של היתומים האלה היה חייב לאותו גוי בריבית. ולכן משתדלים לשלם לו את זה עכשיו כמה שפחות ריבית, כדי שישלם את זה. אבל שאר כל האנשים, מכיוון שאין שם ריבית, אז ריבית לא אוכלת בהם. אומרים להם, חבר'ה, חכו עוד אחרי שיגד נחזור על זה עוד הפעם. אמר רבי יהודה אמר אבסי, אין נזקקים לנכסי יתומים, אלא אם כן את הריבית אוכלת בהם. זה הליבדר רבי יהודה אמר אבסי, ורבי יוחנן אמר, או לשטר שיש בו ריבית, הכוונה יוחנן אומר דבר ראשון כמו רבי יהודה אמר, אמר אשי, אם ריבית אוכלת בהם, או לכתובת אישה משום מזוני. בסדר, זה אותו דבר, הוא רק משנה את ה... אין, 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 אין לי תשובה על זה. אומרת הגמרא, או לשטר שיש בזה ריבית, מה זה אם זה בלי שטר? בלי שטר יכול לתבע אותך. שיש לו מה שלא יודע עבריין משוק האפור, בסדר. אלא אם כן היה עבריין... בסדר, אל תחזיר. אלא אם כן היה עבריין משוק האפור, בסדר? אמרת הגמרא ככה, מה זה משום מזוני? אומר ככה, אומר רבי יוחנן, כל זמן שהאישה הזאת לא גובה כתובתה, אתה יודע מה קורה? היא מקבלת מזונות. ברגע שהיא גובה כתובתה, ואנחנו נראה לקמאן בגמרא שלא רק שהיא גובה כתובתה, אלא ברגע שהיא טובעת בבית דין, כבר מפסיקים לתת לה מזונות. אבל ברגע שאישה מגובה כתובתה, הוא כבר מפסיק לתת מזונות. מכיוון שככה, אז בא רבי יוחנן ואומר שגם שאישה משלמת, גם כל עוד שאישה לא מקבלת את הכתובה שלה, אז היא ניזונת מנכסי יתומים, והניזון וההזנה הזאת זה כמו ריבית אוכלת בהם. זה, זה דבר יקר. מכיוון שככה, אנחנו אומרים שגם מזה נכס, נ, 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 נזקקים לנכסי יתומים. אומרת הגמרא ככה. אז זה, רבי יוחנן אומר לשטר שיש בו ריבית, או לכתובת אישה משום איזו אומרת הגמרא והרווסי, אם הייתה אם לא אמר לכתובת אישה. אומרת הגמרא ככה, הרי עליבא דשיטת רבי דמה רווסי, למה הוא לא אמר גם כן לגבי כתובת אישה משום איזו שגם אז אפשר למכור, כי הרי מזונות אוכלים כאן את הרכוש, תן את הכתובה וגמרנו. אומרת הגמרא, דעת הכינו לרבנן, דעת תקינו לה, דעת תקינו לה רבנן, מעשה ידיה, הכוונה היא כזאת, שאומר, עליבא דשיטת רבי יהודה אמר אבסי, הוא אומר, מה פתאום? היא, נכון שהיא אוכלת החשבונם, אבל היא נותנת מעשה ידיה. ומעשה ידיה, זה מתכזה, זה כנגד זה, אז הכל בסדר, היא לא כי היא לא, לא, לא מפסידה להם יותר מדי. ואידך, על ידי רבי יוחנן, למה הוא מקשיב את, את המזונות של האלמנה, הרי לכאורה המזונות של האלמנה היא צריכה לקבל. את ה... המזונות של האלמנה, היא צריכה לקבל את זה, אבל היא גם נותנת מעשי הדעה. זימנדלו לא ספקא, הרבה פעמים זה לא מספיק מעשי ידיה וזה לא מתקצץ כנגד מזונות אגב, רוב האחרונים רוצים לומר שרוב הפעמים זה לא ספקא. אף כפי שכאן אנחנו אומרים זימנדלו לא ספקא. אז ראינו כאן מחלוקת בין רבי יהודה, אמר הרב אסי, לבין רבי יוחנן, לגבי, האם אנחנו אומרים שנזקקים לנכסי יתומים לגבי לכתובה של אלמנה, שמשום מזויני או לא. אליבדל רב אומרת הגמרא אתנן, שום היתומים שלושים יום ושום הקדש שישים יום. ראינו במשנה שלנו, ראינו בברייתא למעלה, שום היתומים, סליחה, זה במשנה שלנו, שום היתומים שלושים יום ושום הקדש שישים יום, ומכריזים בבוקר ובערב. אומרת הגמרא, מה <מח> אסקינן? באיזה מקרה, אי לבעל חוב עובד כוכבים מציית? <מח> אם <מח> אתה רוצה להגיד לי שמדובר כאן לגבי בעל חוב עובד כוכבים, שריבית אוכלת בו וכי הוא יקשיב, אלא פשיטה בבעל חוב ישראל. אלא חייבים להגיד שמדובר אידא כאכיל ריביתא, מי שיפקין אלה? אם ישראל אוכל ריבית וכי משאירים לו? ואלא, לא כאכיל ריביתא, אלא בוודאי שזה לא אוכל בית. ואומנטר וקטני נזקקים, ואם כן ראינו נזקקים, אז דבר ראשון בוא נסביר את המשנה. עוד לפני שאנחנו נקשה על רבי יוחנן הרב המשנה אומרת לנו, שאנחנו אמרנו, שאנחנו אמרנו, שומה יתום משלושים יום, שום הקדש שישים יום, מחזירים בבוקר ובאים. באיזה מקרה זה מדובר? אם זה מדובר בגוי, אז מה, הוא יחכה לך שלושים יום עד שתיתן לו את הכסף ולא ייקח על זה ריבית? ודאי שהוא ייקח על זה ריבית. אבל עדיין זה ערב מיעוטו. עוד פעם, מה זה ריבית? ריבית זה ריבית. לא, זה ערב מיעוטו, בסדר, אז נפסיד חודשיים ולא נפסיד שנה. לא, תיתן לו מיידית. אין לו, למה מוכרים? כי אין. לא, עוד פעם, לא מוכרים. תבין, כשאנחנו אמרנו שום היתומים מה עושים? אתה, יש לך קליינט שיגיע עכשיו ונותן לך כסף. אומר לו, חכה, חכים שלושים יום. אחרי שלושים יום... אז אנחנו מוכרים את זה. בינתיים, ב-30 יום או ב-60 יום האלה, אנחנו עכשיו... אנחנו יכולים לקרוא את זה עכשיו, כי... ודאי שיכולים לקרוא את זה עכשיו, יש לך קלינים עכשיו בלי בעיות. רק עכשיו, אנחנו מחכים כמה שיותר, כדי שהליתומים לא אה, ירוויחו יותר. ולפי התוספות לקמ"ל בעזרת השם בדף כ"ה, לא, מדובר כאן... אז לא אומרת הגמרא ככה, אם תרצה להגיד לי... נחזור על העניין. אנחנו נאמר... על איזה דבר? אם תרצה להגיד לי, מדובר כאן לגבי בעל חוב, אז בוא, בעל חוב גוי. מה, למה לחכה 30 יום? תיתן לו את זה מיד. למה? לא מכיוון שהוא לא מחכה, הוא יגיד לך אין בעיה, עוד ריבית ועוד ריבית, כמו שוק אפור. אלא מה, מה תרצה להגיד לי, בעל חוב ישראל, וכל אופן, שדלא ככה ריבית, וקטנים נזקקים. ועכשיו הגמרא אומרת ככה, בוא נסביר את זה גם על יבד רבי יוחנן, וגם על יבד רב אסי. בישלם עלי רבי יוחנן מוכל בכתובת אישה. על יבד רבי יוחנן מעמיד את זה, מדובר כאן בכתובת אישה, שמישהו מזונה, אנחנו עוש על איבד הרב אסי יהיה קשה, למה? שלגבי גוי הוא לא צייד דין, אז מה זה יעזור לך חכות שלושים יום, תעשה את זה מיד. אומרת הגמרא, אמר לך הרב אסי ולגבי חמיניך, מי שהפקיד נמזונן דוודאי וכמה מפסד... הפסדה ונקטינן נחקזן דלא ידינן מרוויחנן לא מרווחנן לא מרוויחנן? אומר, בסדר, אתה עליי מקשב ואתה אומר, מה תעשה? אם יש לך כאן גוי והגוי הזה לא יחכה וימתין עד שלושים יום, אלא... הוא ייקח גם על זה ריבית, אז תמכור את זה מיד. גם אליבא דה רבי יוחנן, האישה הזאת היא בינתיים, היא הרי מקבלת מזונות בינתיים. מקבלת מזונות, עכשיו, עכשיו אתה נותן לה מזונות, אז זה ודאי נזק, ודאי הפסד. ועכשיו, מה אנחנו אומרים? שעוד חודש תחכה, יכול להיות שתקבל יותר כסף, יכול להיות שלא תקבל יותר כסף. אז לא ודאי הרווחת את זה. נו, אז אליבא דה רבי יוחנן גם כן תקשה את אותו דבר, גם לגבי כתובת אישה. אומרת הגמרא, לא אלוקא שבטובה כתובתה בב אומרת הגמרא, לא, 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 מדובר כאן באישה שטובעת כתובתה בבית דין. וכמו מי? כמו רבי אבי אמר שמואל. כאשר אבי אמר בשם שמואל, שאישה שטובעת כתובתה בבית דין, אז אין לה כבר מזונות. ולכן מכאן ולאבא כבר אין מזונות, אז אין בעיה ברגע שהיא טובעת כתובתה, ולכן שמינת השדות. אומרת הגמרא, אחי, יזדקו כי לא מזדקי, כי הנה לה. רגע, רגע, אם ריבית לא אוכלת, וגם אין מזונות, אז תשאיר, תחכה עד שיג הכוונה היא כזאת. מה, היא יודעת, אם היא הייתה יודעת שהיא לא תקבל את זה בבית דין בכלל, היא הייתה ממשיכה לה לאכול עד שהם יגיעו לכולם מגיל 13. אז מה קורה? אומרים לה, תשמע, תבואי לבית דין, יכולה לתבוע את זה, יכולה לקבל. ברגע שהיא מגיעה לבית דין, אז מפסיקים לה את המזונות, אבל כמעט שכבר אנחנו קיבלנו אותה לדיון, מה שנקרא, אנחנו מזקיקים אותה עד הסוף, ופורעים את זה עכשיו ולא מחכים עד שיהיה גאה לגיל 13. למה אתה שומע את מה? כי הם את זה עכשיו אבל לפי התנאים שלנו. באמת אם אתה רוצה. לכן יש שום מהייטובים שלושים יום. לכן יש שום מהייטובים שלושים יום, כי אין כאן הפסד, נזק. אומרת הגמרא, מקום לכל הרב אסי קשה. הרי הקשאנו על רב אסי, אם זה מדובר שם לגבי גוי, לגבי גוי הוא יחכה לך? הוא לא יחכה לך, הוא ימשיך לקחת ריבית. אלה לגבי ישראל, איזה ישראל יכול להיות כתובת אישה? אבל אתה אמרת, ברב אסי אמרת שאלה הם כן ריבית או חולתם? וכתובת אישה אתה לא מסכים איתו, למה? כי אתה אומר שיש כאן מעשה מעשי ידיים עם מזונותיה, זה מתקזז זה כנגד זה. אומרת הגמרא, אל אל רבזי קשיא, לא עולם בבעל חוב עובד כוכבים. שקיבל עליו לדון בדיני ישראל. באמת מדובר כאן לגבי בעל חוב עובד כוכבים, אבל הוא קיבל עליו לדון בדיני ישראל. הכוונה שבמקרה כזה הוא לא לוקח ריבית. הוא אומר, יחי, ריבית נביא לא לשקול. הכוונה היא כזאת, אם כאן, שגם לא ייקח ריבית, מתרצת הגמרא, שקיבל עליו לזור ולא קיבל עליו ל� שלדון בדיני ישראל, הוא אומר, עכשיו אני אחכה לכם עם הריבית בחודש הזה. זאת אומרת, ברגע שאני מגיע לבית דין של ישראל, אין בעיה, אני מוכן ל... לדון בחודש הזה. עד עכשיו, מה שלקחתי ריבית, זכותי המלא לקחת. עכשיו, מכיוון שיש לכם בעיה עם היתומים, ואתם רוצים 30 יום לעשות שום היתומים, על ה-30 יום האלה, on the house, לא לוקח ריבית. תשמע, אומרת הגמרא, אין, אין נפרעים מנכסי יתומים, אלא מן הזיבורית. כשאתה בעלי פרה בנכסי יתומים, אתה רק נפרע מן הזיבורית. מדובר כאן כמ אומרת הגמרא במאייסקינה, איך מדובר כאן? אי למה בבעל חוב עובד כוכבים מציית? אם תרצה להגיד אם מדובר כאן לגבי בעל כוכבי תגובות כוכבים, כוכב, הוא יחכה לך? הוא יציית לך? מה אתה רוצה? אומרת את הגמרא, אולי כשאין לך שום דבר? אומרת הגמרא, אלא מה אנחנו רוצים נרצה לומר? פשיטא בבעל חוב ישראל, כשאתה אומר לו, תיקח מן הזיבורית. אומרת הגמרא, אי אכיל ריבית, המשפקינלו, אם תרצה להגיד לי שהוא אכיל איך אם עוזרים אותו, אלא דלא אכיל ריבית, האלו שלא אכיל ריבית, וקטני נזקקים, ובכל אופן התורה, נזקקים להם מן הזיבורית. עכשיו, עיקר השאלה כאן זה לא מן הזיבורית, אלא עיקר השאלה הזאת, היא, שאתה אומר שנזקקים מן הזיבורית, משמע מכאן שנזקקים נכסי יתומים למקרה מסוים. אז באיזה מקרה? אם זה גוי, הוא לא יקשיב לך. אמר אלא דלא אכיל, וקטע נזקקים, בשלמה לרב יוחנן מוקלה בכתובת אישה. על איבד הרב יוחנן אפשר להעמיד את זה בכתובת אישה, אלא לרב אסי קשיא. על איבד אסי, יש לך שאלה כאן עצומה, למה? כי על איבד רב אסי, אנחנו אומרים שאלא אם כן ריבית אוכלת בהם, אמר לך רב אסי לרב יוחנן מניחא, אי כתובת, אי כתובה מהר מיד, אפילו מנדיד דנאמי, בזיבורית. אומרת הגמרא, אם תרצה להגיד, אם מדובר על כאן לגבי כתובת אישה, לג אז דווקא מהיתומים, אפילו מהילדים הקטנים, גם כן, אפילו ממנו עצמו בזיבורית, הכוונה היא כזאת. כאן אנחנו אומרים, לגבי בעל חוב שבדרך כלל לא צריך לקבל מן הבינונית, או אפילו מן העידית כמו שנזקים, כאן הוא מקבל מהיתומים רק מהזיבורית. עכשיו רגע, אתה מעמיד את זה בכתובת אישה? כתובת אישה הרי לא מקבל, מקבלת תמיד מן הזיבורית. גם מהבעל עצמו. גם מהבעל עצמו, אז למה אתה אומר דווקא לגבי יתומים? אומרת mm -hmm. הגמרא לא כאשר, אמרי כתובת אישה בבינונית. הוא מייט בזיבור אליבא דרבי יוחנן אין לך שאלה, כי מדובר כאן שכתובת אישה בבינונית ומייד בזיבורית. אומרת הגמרא מכל מקום לרב אסי קאשה, כי אם תרצה להגיד לי, למי אתה נותן את זה? לגוי? הוא לא יוצא את דיני, הוא לא יוחקה? אומרת הגמרא לא עולם בבעל במהלכו באמת כוכבים שקיבל עליו לדון מדיני ישראל. גם זה אנחנו מתרצים כמו התירוץ הקודם, שקיבל עליו לדון מדיני ישראל. יחי ריבית נמי לא נשקול. אומרת הגמרא אז אם כן תפסיק, אל תיקח ריבית שקיבל לזו ולא קיבל ל� אין בעיה! עד עכשיו עשיתי עסק עם אבא שלהם, הלכתי למי, מי, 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 מצד הדין. עכשיו אני עושה לפנים משורת הדין, בואו נחכה 30 יום בלי לקחת ריבית. אומרת הגמרא תשמע, על מנת ליתן לאישה כתובתה ולבעל ובעל חוב חובו. אתם זוכרים? זה הברייטה שראינו בדף כ"א עמוד ב' למטה, שהגמרא מסבירה איך שדה פלוני בסימניה ובמצריה, ועל מנת ליתן לאישה בכתובתה ולבעל חוב וחובה. אתה זוכר את הגמרא הזאת, נכון? אומרת הגמרא, תשמע, על מנת שתיתן לאישה בכתובתו ולהרחוב בחובו, בשלמה בעל חוב בן מר ובן מר כדשנינן. דברים שלי לגבי בעל חוב, אפשר להגיד, כמו שאנחנו טירטנו גם על איבא דרבי יוחנן, גם על יוחנן וגם על אסי, אפשר לומר, מדובר כאן בבעל חוב גוי, שריבית אוכלת בו, ומדובר שהוא קיבל עליו לדור בדיני ישראל, אבל לא כי... אבל את הריבית הוא לוקח, אבל את השלושים של הריבית הוא לא ייקח. אומרת הגמרא, אלא כתובתה, לגבי כתובת אישה, בשלמי רבי יוחנן ניחא, אלא אל רבי עסיקה אשה. עליבי רבי יוחנן ניחא, כי עליבי רבי יוחנן גם כתובת אישה לקבל את זה, זה נקרא אשר בתוכלתם, למה כי, מהסייד, כי היא לוקחת מזונות, אבל ש, אומרת הגמרא, אחי במעסקינן כשחייב מודה. או, oh, מדובר כאן לגבי שהבעל הבית, לפני שהוא מת, הבעל לפני שהוא מת, הוא מודה שהוא חייב. אומרת הגמרא, אשת יודעת, אחי אחרי שכבר אמרת דבר כזה, כולה נעמק כשחייב מודה. רק הכוונה היא כזאת. בשלמה, כשאתה בא לגבות מנכסי יתומים, ויש לך שטר חוב, ויש לך שטר חוב, או כל מיני אסמכתאות, או כתובת אישה, במקרה כזה יכול להיות, שאנחנו נראה לקב"ן, יכול להיות שבעל הבית כבר פרע את החוב הזה, והם ממחזרים את החוב עוד הפעם. אבל, כשחייב מודה, לפי כולה, על מה? אפשר לגבות. ולכן כאן מדובר בכתובת אישה שחייב מודה. אם כן, כשאתה מדבר כשחייב מודה, שזה לפי כולם מה אפשר לגבות מנכסי יתומים גם כשלא ריבית אוכלתם, אז כל השאלות ששאלנו מקודם, גם אפשר להגיד שחייב מודה. אגב, הקטע הזה של חייב מודה, זה לא מוסכם לפי כל הדעות. אומרת הגמרא, מרי מר, אגב, כתובה לגרושה מנכסי דיאטנין. אז כאילו כיוון שהוא אז מה, אפשר, זה כבר כאילו חיוב ממשי שאפשר... זאת אומרת, כל מה שאנחנו לא גובים מנכסי יתומים, למה? כי זה לא בטוח. לא, כי היתומים לא יכולים ללכת ול אבל ברגע שהיתומים יכולים כי להקמדו בזה, הרי הנכסים של מי? של בעל הבית, והנכסים משועבדים כבר לבעלי חובות. רק מה אתה רוצה להגיד לי? בוא נגיד לך את המשפט הזה, צררי אדפסה, שהוא ידפס לצרורות, כי אף פעם שיגמור על הקמאנט אמר את זה. מכיוון שעובדה לא אומרים את זה. ולכן מה? נמכור את זה ישירות. ולכן? לא, לכן שלושים יום, מחכים. אומרת הגמרא, מראים אגבי כתובה לגרושה מנכסי דיאטמי. מראים, הוא יקבע. הוא גבה את הכתובה של הגרושה מהנכסים של יתומים. עכשיו, אנחנו נראה לכמן בגמרא שהגרושה לא מקבלת מזונות. מי מקבלת מזונות רק על מנה? גרושה מקבלת את הגט שלה ופלוס את הכתובה שלה. וגמרנו. ופלוס כל מה שתוספת כתובה. אמר לרבי נעלם מימר, ואמר רבי דבר אמר, וזה נזכן נכסי היתומים, אין לי כן מתרי ביט אוכלת אומרת הגמרא, ורבי יוחנן אומר, או לשטר שיש בו רבית, או לכתובת אישה, משום מזוין. אומרת הגמרא ככה, אז דבר ראשון ראינו שרב ידו בשם רב אסי אומר שלא נזכרים נכסי יתומים כי אין ריבית אוכלת בהם אז כתובת אישה ודאי שלא נותנים נכסי יתומים אז למה אתה, איך מראים הריבה כתובה לגרושה? ורבי יוחנן מאמר או לשטר שיש שם ריבית או לכתובת אישה משום מזוינה. ואפילו רבי יוחנן לא קם אלא באלמנה דיקה מפסדה מזוינא אפילו על איבדי רבי יוחנן כל מה שהוא אמר שאפשר לדון זה באלמנה שהיא מקבלת מזונות ומכיוון שהיא מקב אומרת הגמרא, אבל גרושה לא, כי הרי לגרושה אין מזונות. אמר לו, אמר לו, אהנן, דרבי יוחנן משום חינא מתנינן, לא, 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 לא. אני אומר שלכתובת אישה גם גובים. ומה שאנחנו אמרו בשם רבי יוחנן, שרבי יוחנן אמר את זה משום מזוינה, אני שמעתי בשם רבי יוחנן משהו אחר, משום חינא. מסביר אז הרש"י, מה זה משום חינא? משום זה שהגברים ימצאו חן בעיני הנשים וינשאו להם. אם האישה יודעת שהיא תתחתן איתך, והיא תגיד, אה, ברגע שאתה תחליט להתגרש ממנה, אז אתה, ובן אדם יתגרש וימות, אז הוא לא יהיה לה את הכסף, אז היא תגיד, רגע, מה, כל כך יהיה קשה לי לחיות אחרי זה? אז אני מצטער, אני לא רוצה להתחתן. זה רש"י כאן אצלנו. תוספות מביא לנו, ותוספות בבא בתרא אומר, לא, משמחינה שהיא תאכל לי, שהאנשים ימצאו חן בעיני הגברים. אז הגמרא בבא בתרא אומרת שמה, שמדובר שמה, שעכשיו שהיא מתגרשת, אז עכשיו אם לא יהיה לה כסף, מי יסתכל עליה בשוק? אנחנו רואים שהכסף תמיד משפיע, נכון? אומרת הגמרא, אז יצא לנו מכאן ככה, שאמר לנו מרימר שהוא יקבע כתובה לגרושו, הוא אומר, מה פתאום, אני לא סובר כמו רבי יוחנן, ולא כמו שרבי יוחנן אמר, שאלה אם כן מישהו מזונה, אלא מישהו חינא. אמר רב נחמן, אומר רב נחמן, מרישה... לא אבי מזדקקין הנני נכסי יתמי. בהתחלה לא הייתי בכלל נכנס לנכסי יתומים. כימא דשמען ליה דרב הונא חברין משמי דרב ית דאכלה דליו דידו ליזלו בתר שבקיו. הכוונה מכיוון שמעתנו מה שאמר רב, או כמו הגרסה בצד, זה מה שאמר רב הונא. אומרת הגמרא שמה שאמר רב, שיתומים שאוכלים מה שלא שלהם, שילכו אחרי אבא שלהם. דהיינו הכוונה, אתם, אתם חיים על גזלות של אבא שלכם. על הזה, מה שאבא שלכם לבא ולא החזיר. מכאן ואילך נזדקקינן. מכאן ואילך הזדקקני. אז זאת אומרת, היה לו, היה לו שתי שלבים בחיים. פעם אחת רב נחמן היה שלב בחיים אחד, שאולי מגבה מבחינת יתומים. ואחר כך שהוא שמע שהיתומים צריכים... שלא היה להם קללה, צריכים לא לחיות על השומנים של אבא שלהם שחי על מישהו אחר. אומרת הגמרא, מי קרא מה הייתה אם הלא? בהתחלה, למה הוא לא נזקק לנכסי יתומים? אמרה פאפה, פריאת בעל חוב מצווה, ויתיב לה בנימין מיבד מצווה נינו. אומרת הגמרא ככה, רב נחמן אומר ככה, הרי פריאת בעל חוב מצווה. עכשיו, יתומים הם קטנים וקטנים, לא צריכים לעשות מצוות, הם לא מחויבים מצוות, הם צריכים לעשות מצוות בשום... משום חינוך, אבל הוא לא רוצה לעשות את המצווה, אתה לא יכול לכפות אותו לעשות את המצווה. אם כן, יוצא לנו מכאן ככה שרב נחמן בהתחלה אמר, מדין פריעת בעתך המצווה. אבל רב אונא ברד רב ישוע אמר, אימר צרע ראית פסה. על איבד רב ברד רב ישוע, הוא חולק על רב פפא בטעם רב נחמן, אלא הוא אומר, בהתחלה הוא היה לא מגבה מנכסי יתומים. למה? כי יכול להיות שה... בעל הבית שנפטר, השאיר אצלך פיקדון, משכון, צרורות של כסף, כדי שאם אני לא יכול להגיע, אז תמכור את זה, ותמכור ות... ו... את זה, ותקבל את הכסף בחזרה. ו... ותקבל את הכסף בחזרה. שואלת הגמרא, מהי בעיניו? מה נפקא מי בין הר, קם, הנה, בין רב פאפה לבין רב פפא לבין רב אונא ברד רב ישוע? הרי גם על איבד רב פפא, גם על איבד רב נו לבר ישוע, מובן למה מכתחילה רב נחמן לא רצה לדון בנכסי יתומים. איק בניה בשחייה מודה, אינמה שמתוה ומית בשמטה. הכוונה נפקא מיניה ביניהם, אם החייב מודה, או שנידו אותו ומת בשמטתו. אז אליבא דה שיטת רב פאפה, גם אם חייב מודה וגם אם שמטוה ומת בשמטתו, שאז ברור שהוא לא יחזר את החורף, כי אם הוא היה מחזיר, הוא היה מבקש שיורידו לו את השמטה, את הנידוי. ולכן, במקרה כזה, אליבא דה רב פאפה, אנחנו אומרים, עדיין לא צריך שלם. למה? כי זה פריאת באחר מצווה, אנחנו עכשיו לא חייבים לעשות את המצווה, נעשה את זה בגיל 13. אבל עליבא דרבונדברא דרב ישועה שאמר אימרא צרריה פסה. כאן ברור לא צרריה פסה. למה? כי אנחנו אמרנו חייב שמודה או שמת בשמטה, וכיוון שככה הם כן צריכים לשלם. אמרת הגמרא שלחו מיתם, מה זה שלחו מיתם? כל מקום שנאמר מארץ ישראל, אללה יאה. אמרת הגמרא שלחו מיתם, דשמתוה אומית בשמטה. הכוונה היא שישחכו בארץ ישראל, הכוונה שכל מה שהברייתות שאנחנו אמרנו שנזקקים לנכסי יתומים, זה דווקא כשנידו אותם ומת בנידוי שלו. אומרת הגמרא והלכת להלכה כי ערבו נבראי דרא שמה? שאימר צרר רעת פסל. זאת אומרת, אם שמטוה ומת בשמטה, אז ברור לנו שלא צרר רעת פסל, ולכן צריך לשלם, ולא כמו שאמר הרב פאפה, שעתה אמור שפריית בעל חורב מצווה. אומרת הגמרא תנאה, בוא נראה משנה שאומרת, ראינו את המשנה שלנו. שום היתומים שלושים יום, ושום ההקדש שישים יום. איפה ראינו את זה? במשנתנו. זה בעצם סתם דרמ... דרמר. ומכריזים בוקר בערב, במה עסקינן? במא... במא... איך מדובר כאן? הנה, בבעל חוב בית כוכבים מצייטלה. אם תרצה להגיד מדובר כאן בבעל חוב בית כוכבי, יקשיב לה. אלא פשיטה בבעל חוב ישראל. אלא מדובר כאן בבעל חוב ישראל, ועכשיו אנחנו משתמשים בזה כדי להקשות על רב פאפה. הרי אתה זוכר את המחלוקת רב פאפה ורבנו דרבנו דרבנו ישועה? עליבדי רב פאפה אנחנו אומרים שאנחנו אומרים שבריאת אה, ש... בעל חוב מצווה. עליבדי רב עונה ברד דרב ישוע אנחנו אומרים שאי מצרה רעה כפסה. אז אם חייב מודה מותר לו. אז עכשיו עוד פעם, תנן שהוא היתום עם שלושים יום ושום מקדי שישים יום. הוא מכריזים בבוקר ובערב. במאייסקין, איך מדובר כאן? אילם בבעל חוב עובד כוכבים, אם תרצה להגיד לי מדובר כאן בבעל חוב גוי, מי צעיד? וכי הוא יקשיב לך? לחכות עם הריבית עד שיגמרו שלושים יום אלף שייתם טוב, בישלמי לרב מונד בריא דרב ישועה, מוקי לבש חייב מודה. עליבד רב מונד דרב ישועה, למה אנחנו מוכרים את הנכסים של היתומים? מדובר כאן שהחייב מודה. אלה לרב פאפה קשי, הרי הרב פאפה אומר, בסדר, חייב מודה. אבל פריית בעל חוב מצווה, ואנחנו לא חייבים לעשות מצווה. אז אם כן, למה שום היתומים 30 יום, ושום הקדש 60 יום? הרי ממה נפשך אם זה גוי? תיתן את זה מיידית. אם זה לא גוי, אין ריבית אוכלתו, אל תיתן בכלל. אמר הרב פאפא, היא באה את אם הכתובה משומחינה, והיא באה את אם חוב, עובד כוכבים שקיבל עליו לדיונים בדיני ישראל. אפשר להגיד שמדובר כאן לגבי כתובת אישה שרבנן גזרו משומחינה, כמו שאנחנו אמרנו לליבי דרשי, שימצאו הגברים חן בעיני הנשים, או עלי שימצאו הנשים חן בעיני הגברים. והנה מדובר בבעל חוב עובד כוכבים שקיבל עליו לדיון בדיני ישראל, כמו שראינו בדף כ"ב עמוד אלה. היא קיבל עליו עד דגדלי. אם קיבל עליו, שיחכה עד שיגדלו. שקיבל עליו זו, לא קיבל עליו זו. תשמע, יש לי מרחב מחייה, אני מוכן לחכות עוד חודש-חודשיים, אבל לא מוכן לחכות עוד 13 שנה עד שכולם יגדלו. תשמע, אומרת הגמרא, על מנת ליתן, ליתן אישה כתובתה ולבעל חוב חובו. ראינו בדף כ"ל עמוד ב' למטה, שכשבהכרזה מכריזים, על מנת ליתן לאישה כתובתה ולבעל חוב חובו. במה, הסכין? איך מדובר? אילם בבעל חור, ובית כוכבים, אם תרצה להגיד מדובר כאן בבעל ובית כוכבים, מי ציית? וכי יקשיב לך כדי לחכות ולא לקחת ריבית על כל השלושים יום, תן לו את זה מיד. אמרת הגמרא, אלא פשיטא בבעל חורבת ישראל. עכשיו, בישלם אלי רבו נא ברי דרבי ישועה, מוקילה בשלחה ומודה. אלי בדרעבונה ברד רב ישועה, ישוע, מדובר כאן בשלחה מודה, ולכן בבעל חורבת ישראל אתה צריך לשלם לו. אלא לרב פאפה, בישלם הכתובתה משום חינא. מה שאנחנו אומרים שהיא אז צריך לתת לו את זה כמה שיותר מהר. ואם זה יהודי, יש לו בעיה עוד יותר גדולה. למה? מכיוון שאין פריאת מאחור מצווה, לי ליבדי רב פאפה. אומרת הגמרא, עלי עולם בבעל חורבת כוכבים. הוא קיבל שקיבל עליו ודון מדיני ישראל. שואלת הגמרא, אי קיבל עליו ודון מיס, שיחכה ולא ייקח ריבית עד שיגדלו. שקיבל עליו לזו, ולא קיבל עליו לזו. אז ראינו כבר שתי תירוצים. תירוץ אחד אנחנו ראינו משום פרויקט באחור מצווה, שפשט אחד פרויית ברחום מצווה לככן לא צריך לגבות מהם. זה שיטת רב פאפא. רב אונא ברד רבי שואה אומר שאם אצרע רעד פסי, רבא אומר תירוץ שלישי. רבא אמר משום שובר. מסביר על זה רש"י הקדוש, מה זה משום שובר? שיכול להיות שאחרי אחרי שהילדים לא מבינים במה, במספחים של האבא, ואז פתאום הם קולטים שיכול להיות שהיה לו שובר, והיתומים עלולים, פר... אבא שלהם כבר פרה את זה. וישלם פעמיים. אומרת הגמרא, אמר לרב הודא ברדא רב ישע, לרב עמי שיני לשובר, מה וכי אנחנו חוששים לשובר? זאת אומרת, שמא יש לנו שובר נסתר פה שאנחנו לא יודעים. ואתנן ברמבישנה אומרת, הנפרעת שלא בפניו לא תיפרע אלא בשבועה. הרי אישה שנפרעת שלא בפניו, ומה הכוונה שלא בפניו? מדובר כאן בעלה שלא יכולת לנגד מדינת הים, אז היא תיפרע בשבוע שלא יכול להיות שלפני שהוא יצא למדינת הים, הניח לה איזה פיקש צ'קים פתוח ואמר לה, משם תגבי את מה שאני חייב לך. אמר הרב אחסר הביר אומר רב אחא, שר הבירה, ככה היה שמו, או שמשום זה שהוא היה בן אדם חשוב. מעשה בא לפני רב יצחק נפחא לאנטוכיה, ואמר, לא שנו אלו כתובת אישה משום חינא. מעשה כזה הגיע, שאישה נפרדת שלא בפניו, ואמרו, דווקא כתובת אישה משום חינא. אבל בעל חוב, לא. אבל בבעל חוב, גם שלא בשבועה, אי אפשר. ורבה אמר, אמר רב נחמן, אפילו בעל חוב נמי. הרבה אמר, אפילו בעל חוב יישבע וייקח, ואי חש לשובר, ואם תחשוש לשובר, התמנם אי חש לשובר, אליבא דרבה, למה לא תחשוש לשובר גם שמה? אמר אליהם כדי אמין את האמה שלא כל אחד נותן מעוטף של חברו והולך ושם במדינת הים. הוא <laughs> אומר, שמה אתה יודע למה? בעל חוב, אני מביא לך כסף, ילך לזוב מחוץ לארץ, עכשיו אתה בא להחזיק את הנכסים שלי כאן בארץ, אתה אומר, היי, איפה הכסף שלו בפניו אי אפשר? אז כל אחד יעשה את זה, ייקח הלוואה, ייסע לחוץ לארץ, והנכסים שלו כאן יעשו לו רווחים. מה שאין כן לגבי יתומים, זה לא תוכנית לא תוכנית כבקשתך, בן אדם מת. אומרת הגמרא מרבה, אומר רבה הלכתה, אין נזקקים לנכסי יתומים? להלכה לא נפרעים מנכסי יתומים. עכשיו, ואם אמרת נו, נזקקים. זאת אומרת, אם אמרת נו, אז נזקקים. ואז נזקקים, ואז אתה הולך ונותן להם, נותן כסף. עכשיו, בנכסי יתומי שאומרים כאן, זה אפילו נכסי מיטלטינים. אם אמר, תנו, נזקקים. עכשיו, אם אמר שדה זו ומנה זו, נזקקים והם עני דאפוטרופוס. אם הוא אמר... זה היה ראיה לפני זה, זה לא היה שאלה ותשובה. מה אתה מדבר? הקטע שזה ראיה לרב היה, מאתנן, באתנן זה היה ראיה. שלא כל אחד נותן מועטה של חברו, ועוד אופן של מדינת הים? זה התשובה. זה ראיה היה, ועוד שאלה. עוד פעם, עוד פעם. שנייה, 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 איפה אתה נמצא? ואתנן של שאלה ולא תפרע. ואתנן זה שאלה, הרי אנחנו רואים שלא חיישינא לשובר אליבא דשיטת רבא, או רבא, כמו שאנחנו אמרנו מקודם. אומרת הגמרא, עכשיו, אמר הרב נחמן, אפילו בעל חוב נמי, ויחש, ורבא, אליבא דרבא, אמר הרב נחמן, אפילו בעל חוב נמי. ויחש לשובר, אתם נמי ניחוש, למה לא תחשור שובר? אמר לאט תם, יש לנו גזירה אחרת משום תקנת השוק הזה. שלא יהיה כל אחד נוצר מועטיו של חברו ועוד לא מדינת הים, אבל כאן מה אתה רוצה? הבן אדם מת, היתומים יוצאים שם, יכול להיות שיש כאן שובר באמת. מה... אמר רבא, הלכתה להלכה, אין נזקקים לנכסי יתומים, לא הולכים להיפרע מנכסי יתומים. אבל, ואם אמרתנו, אם הבעל הבית, לפני שהוא מת, אמרנו, נזקקים. עכשיו, אם הוא אמר שדה זה או מנה זה, הוא אמר, את השדה הזאתי, תיתנו לבן אדם פלוני. או את המנה הזה שנמצא בסקרית הזאת, תיתנו לבן אדם פלוני נזקקים והם מעמידי אפוטרופוס הכוונה, נזקקים, הכוונה, באים והם נפרעים מנכסי יתומים ולא צריכים להעמיד אפוטרופוס. למה? מכיוון שהוא אמר שדה זו, אמר את הסימנים, אמר את אתה לא צריך אפוטרופוס שיתחיל לדון בדבר. אומרת הגמרא שדה סדם או מנה סדם, אבל אם הוא אמר, תנו לבן אדם הזה שדה או מנה, נזקקים, אתה... כי הוא הודה שהוא חייב, אבל הוא מעמידים אפוטרופוס. מעמידים אפוטרופוס, הכוונה שילך ו... ויברר ליתומים את החלק היפה ולתת לו לבן אדם הזה מהזיבורית. אומרת הגמרא, עמרי בן ארדיא אמרו, בכולו נזקקים ומעמידים אפוטרופוס. נכון, גם אם אתה הוא אמר שדה זו, נזקקים ומעמידים אפוטרופוס. למה? כי במקרה כזה, במקרה כזה, אפוטרופוס תמיד יכול להוציא את המקסימום הטוב. זאת אומרת, לגבי, אפילו שדה זו אפשר לבדוק לגבי כל, ה, אה, לגבי כל, ה, כל ה, איך הוא, הגבולות. אפשר להתחיל לדון בגבולות. אומרת הגמרא, אמר אל-ערדה, בכולו נזקקים עם עמידים אפוטרופוס, לבד מנמצא שדה שאינה שלו. זאת אומרת שאם הגיעו שתי עדים, ואמרו שהשדה לא שלו, שבזה לא ממנים אפוטרופוס, דאחזו כסעדה בשקר לא מחזיקינן. לא מחזיקים עדים בשקר. אמר אבא שילקח, יזקקו, לא מזדקקינן. אומר אבא שאם ככה, לא מזדקקין לכסא יתומים. דאמר אבא אל נזקקים, ואם יזדקקינן... מוקמין על אפוטרופוס. בסתמה לא מזדקים נכסי יתומים, אבל ברגע שאתה צריך מעמידים אפוטרופוס כמו שראינו בנארדוהי. דאמרה נארדוהי, בכל נזקקים מעמידים אפוטרופוס. לבד, בנמצא שדה שינה שלו, יודע, אחזו כסעדה בשקרה, לא מחזיקינו. הכוונה היא כזאת. זאת אומרת, גם בשדה זו ומנה זו מעמידים אפוטרופוס, נזקקים מעמידים אפוטרופוס, אבל... אם יש לנו כאן, גילו לנו שהמקום הזה, הגיעו שתי עדים שאמרו שזה גזול השדה הזאתי, לא מחזיקים אותם בשקר, ומכיוון שלא מחזיקים אותם בשקר, אז אנחנו מוציאים את זה גם בלי להעמיד אפוטרופוס, כי העדים מעידים על הדבר הזה. לכתחילה צריך להניח הערב יום טוב דווקא. כלומר, מליל ערב יום טוב עד שקיעת החמה של ערב יום טוב. ואם יניחו קודם ערב יום טוב, יחזור בקלנו בערב יום טוב, ויאמר שהוא סומך עליו לשם מצוות עירוב. לאפות ולבשל מיום טוב לשבת. ואם לא עשה כן בכל זאת, מותר לאפות ו הכוונה היא, נראה לקמאן בסעיף ח' איזה עירוב הזה, מדובר כאן על העירוב של רב העיר. הכוונה היא כזאת. אה... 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 בוא נאמר ככה, ב... לכתחילה צריך את העירוב בערב יום טוב דווקא. עכשיו, ו... ואז הוא יגיד, ואם הוא לא עשה כן בכל זאת, נטווה לפה, וסמך העירוב הזה. מה זה העירוב הזה, ט'? נראה לקמאן. התפשיל של העירוב יוכל להיות צלי או שלוק או כבוש או מעושן צלי זה בלי אש, שלוק זה הכוונה, זה מבושל הרבה או כבוש או מעושן, אפילו תפוח מבושל בלבד שיהיה ראוי ללפת פה את הפת ולכן אין לערב בדייסה ושאר מיני קטניות שהן רגילים ללפת בהן את הפת ואין לערב בדג מלוח אל תערב בדייסה, מכיוון שלא נותנים בזה את הפת, זה לא נראה חלק מהרוחה ואין לערב בדג מלוח למה? כי דג מלוח, הפת מגיע ללפת אותו ובמקומות החמיים נוהגים לקחת ביצה שלוקה שמחזיקה מעמד ואינה באה לידי סירחון, כשאר מן מפתן. ואחרי שהכין כל צוקה שבת ביום טוב, הוא יוכל לאכול את הפת והתבשיל של העירוב. זאת אומרת, ברגע, ש... עד שהוא גמר לבשל, הוא לא יכול לאכול את זה. גמר לבשל, אז הוא כבר יכול לאכול את זה. ואפילו ביום טוב עצמו, אפשר לאכול את זה טוב בליל שבת. אגב, אנחנו נוהגים לאכול... לעשות את הלחם של העירוב. מה נוהגים לעשות? לקחת את זה ו... להשתמש בזה בליל שבת להמוציא לך מן הארץ, שבת בבוקר, וסעודה שלישית בוצאים בזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. <עד>